נקודה אחרת, ומהצד השני עכשיו, בצד הממירי יותר, כמות יחידות ההספק שיש לי במערכת. ופה זה מבחינת שיקול של כל הביצים בסל אחד. אם יש לי יחידה אחת ענקית, המשמעות של בעיה היא שונה מאשר שיש לי עכשיו מאות יחידות. ושוב, אני אתאר קצת, אני אתן כמה טסט קייסז לשני המקרים ומה המשמעות. באותו הקשר, או בהקשר שיותר קשור לנושא של הפסדים על קבלים וכן הלאה, אנחנו נדבר על מיקום של ממירים ופיזור. אפשר לפזר ממירים ברמה של לכל קבוצה בשטח, זה משליך על איזה ממיר נשים, מבחינת גודל, אטימות והכל, או אפשר להשתמש בסנטרל אינברטרס, שאומנם נמצא במיקום נוח לתחזוקה והכל, אבל יש לנו את הקבלאז' שנובע מכך לשני הכיוונים. מערכת הניטור, איזה יכולות היא נותנת לנו מבחינת מעקב אחרי תפוקת האנרגיה, ובהקשר שלנו יותר הנושא של איתור וטיפול בתקלות. והאם אותה ארכיטקטורה של מערכת טולרנטית לפאנלים שונים? והסיבה היא פשוטה, בחיבור הקלאסי שלנו היום, אם הלך לך פאנל, הכי נכון זה להחליף אותו בפאנל זהה, אבל לא תמיד זה אפשרי. ואז אנחנו מתחילים להפסיד קצת, ועכשיו תחשבו עוד 10 שנים שהלך לי פאנל, האם אני בכלל יכול למצוא את הבן דוד שלו, ויכול להיות שבגלל שהוא היה במחסן דרך אגב, הוא לא עבר את אותו אייג'ינג, וההפרש הוא כזה שזה כבר בעצם לא נחשב לאותו פאנל. אז האם יש לי ארכיטקטורות שהן יותר טולרנטיות לדבר הזה, או לא? טוב, עד עכשיו אמרנו לפי מה ננתח את האופציות השונות, ועכשיו אנחנו נעבור על כמה אופציות. שוב, זה לא הכל, אני בכוונה לוקח את זה לקצה, מטרה גם להרגיז חלק מכם, זה בסדר, אבל המטרה בסופו של דבר זה באמת לחדד קצת. אז בואו נלך מקטן לגדול. אלטרנטיבה מספר 1, בעצם אני לוקח את המערכת 50 קילו שאתם מכירים ומכפיל 20 כאלה, 40 כאלה. מה קיבלנו? אז קודם כל, סדר גודל של ממירים, אנחנו לוקחים את התחום של ה-10-20 בדרך כלל. גם זה מתאים לכמות הסטרינגים וכן הלאה, גם זה מה שיש היום בשוק. מניסיון ומהמון שיחות עם EPCs באירופה שבאמת התעסקו בזה, הם טענו שיש גבול כמה אפשר למתוח כזו ארכיטקטורה, בדרך כלל בסביבות ה-1.5, 2 מגוואט כבר, זה מתחיל כבר לא להחזיק מים. אם נסתכל על אותו פקטור שהגדרנו, מה זה היחס ה-MPPT שלנו, אז אנחנו מדברים פה בערך על 1 ל-70, פלוס מינוס, אפשר להתווכח, אבל זה 1 לעשרות, לא 1 למאות ולא 1 לבודדים. כמות יחידות ההספק היא גדולה, שרידות. הלכה ליחידת הספק, כלומר הלך לממיר, אם זה אנחנו מדברים על נניח, בוא ניקח מערכת של מגה, אז 1 מתוך 60 בערך, משהו כזה. אז גם הנזק המשמעותי שלי הוא לא גדול, יש לי שרידות טובה. תיקון תקלה הוא די פשוט, צריך להגיע, להחליף את הממיר כמובן, אבל זה לא משהו שאנשים פה לא יודעים לעשות, זה הדבר הזה. הפסדי הקבילה זה איזשהו אופטימום סביר, ועכשיו אם ניכנס לנושא של קבילה, אנחנו לא נצא מזה היום, אפשר להעביר את אחר הצהריים, כי יש לנו DC ויש לנו AC, ויש לנו קופסאות באמצע, ואפשרויות רבות. אני נתתי פה איזושהי הערכה כללית, ואפשר גם להתווכח על זה, אבל במקרה פה זה איזשהו מקום באמצע, כי מצד שני יש לך הרבה יותר קבלה של AC, כי הממירים מפוזרים, קיצרת את ה-DC, והרווחת שמה דווקא. אם אני מסתכל על מערכת הניטור הקלאסית, שמסתכלת ברזולוציה של הממיר הבודד, אז יש לי כיסוי לא רע, אבל מצד שני, אם יש לי בעיה בפאנל, יהיה לי קשה מאוד לעלות על זה, ובטח גם לא לשים את האצבע ולהגיד, אוקיי, תלכו לשם, קורדינטה הזאת, ותחליפו את הפאנל החולה. עכשיו נלך לצד השני. ועכשיו בואו ניקח ממירים מרכזיים, שהכי גדולים שאנחנו מכירים היום, זה בסביבות 0.5 מגה, מגה. זה, להבדיל מהרזולוציה הקודמת, יותר טוב כמובן למערכות היותר גדולות. היחס MPPT פה הוא הכי גרוע שיש. זאת אומרת, אתה חוטף את כל הרעות החולות פעמיים. מצד שני, כמות יחידות ההספק היא קטנה, אז אולי יש לך פחות במה לטפל, אבל אם עכשיו הלכה לך יחידת הספק, אתה בברוך ואתה מפסיד הרבה. עשיתי פה איזה חשבון קטן, הלך לי ממיר של 0.5 מגה, אז זה 3,300 שקל ביום, פלוס מינוס, קצת לסבר את האוזן. תיקון תקלה, במשפט עברי קצר, זה לחפש את החברים שלך, כי לא בטוח שיש מענה לזה מקומי בארץ, גם זה לא יהיה כל כך זריז.
לא בטוח שיש חלפים. אנחנו נמשיך, הפסדי הקבילה, הפעם האנהנסמנט הוא יותר על ה-DC, הפיצוי כמובן בקוטר של קבלים, ופה אנחנו כבר מתחילים לשלם יותר כתוצאה מזה. שוב, מערכת הניטור הקלאסית, זה כמו מקודם, אין פה שום חידוש, ואילוצי הפאנלים כנל. כל עוד אנחנו עובדים במבנה שהוא עם אותו מקדם MPPT גבוה, אז אנחנו עם אותם בעיות. אוקיי, עוד אפשרות ביניים קטנה מעניינת, וזה מעקר מתוכן לפחות את בעיית כל הביצים בסל אחד. הפעם יש לנו לול שלם, אבל הוא נגיש. אנחנו מדברים על, קודם כל טווח ממירים זה עכשיו לא 500 ומעלה, אז גם המשמעות של יחס MPPT הוא קצת יותר טוב, הוא גם לא מדהים, אבל הוא קצת יותר טוב בטח מממיר גדול. מה שמיוחד בארכיטקטורה הזאת, אם תסתכלו, זה שהממיר עצמו בנוי בעצם מריבוי יחידות הספק. כתוצאה מזה המשמעות עכשיו של תקלה ביחידת הספק, שזה הדבר הכי פופולרי, זה האלמנט שעובד הכי קשה בממיר, המשמעות שלה היא הרבה יותר נמוכה, אתה מאפסד משהו אפילו ברמה יותר קטנה מממיר שלם שנמצא בשטח. ניקח פה מקרה של יחס של 1:15 על 60 קילוואט, נאמר שאתה מפסיד עכשיו 4 קילוואט, שרוב השנה אפילו לא תרגיש את זה. והמשמעות של תיקון תקלה הוא פשוט ביותר, הוא יכול לעשות על ידי הצוות שבשטח ברמה של חלפים ששומרים במחסן. זה יתרון של הארכיטקטורת ביניים הזאת. זה עדיין סובל מבעיות המיסמאץ' המובנות, אם כי יותר קטנות. עדיין הקבלאז' הוא באמצע, זה עדיין איזשהו ממיר מרכזי, הוא לא גדול, הוא לא ענקי, אבל הוא עדיין מרכזי, הוא לא יסתובב עכשיו בין הסטרינגים. אבל זו דוגמה טובה לעוד פתרון ביניים ועוד אפשרות לממש את הדברים האלה. שמי שחשובה לו תחזוקתיות לאורך זמן, יש כאן משהו. זו דוגמה לממיר כזה, 15 מגירות, כל מגירה 4 קילוואט, יש בעיה, החלף. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד אלמנטים מעבר לארכיטקטורה הבסיסית, וזה מכפילי כוח. אנחנו מדברים על בקרה מבוזרת, ויש לנו שתי חברות מהארץ שאפשר להתגאות בהן בנושא הזה, עם פתרונות שדומים ברמה זו או אחרת. וזה נותן לנו את הפתרון האולטימטיבי למה שדיברנו, נושא של היחס MPPT, כי הוא הכי טוב שיש. ברגע שיש לך לכל פאנל את בקר MPPT שלו, אז אין יותר את המיסמאץ'. כל הבעיות שתיארנו קודם, בטח שאנחנו מדברים על אלפי פאנלים, בעצם נעלמות. הדברים האלה יש להם גם משמעות כמובן, כמו שהזכרת מקודם, בנושא של MTBF של היחידות עצמם. זה גם תוספת עלות מסוימת, אבל בסופו של דבר זה אמור להצדיק את עצמו כלכלית בצורה מלאה. עוד נושא שזה מבטל, נושא של אילוצי פאנלים. שים אחרי זה מה שאתה רוצה. לפעמים, חלק מהפתרונות, אתה כן עשוי להיות מוגבל לגודל מערכת, ויש פתרונות שלכאורה לא מוגבלים. זה כבר בפלייבורים בין הפתרונות, אבל סך הכל זה כיוון מעניין, זה גם סך הכל רעיונות שהגיעו מארצנו הקטנה, ומגיע להם כל הכבוד על הדבר הזה. עכשיו, רעיון דומה, אבל בנקודת עבודה טיפה שונה. שזה, לא יודע אם כולכם נתקלתם בדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו כן מבזרים את בקרת ה-MPPT. מצד שני, יושב מאחורינו ממיר של חצי מגה. ועכשיו, מבחינת תוספת העלות, להתחיל לשים בקר על כל פאנל, זה יכול לצאת קצת מנקודת האיזון הכלכלית שלנו. אז הפתרון שמוצג כאן הוא פתרון ביניים. שבו יש לי בעצם MPPT לכל סטרינג בנפרד, וזה מאפשר, זה בטח לא פתרון מלא וטוב כמו MPPT לכל פאנל. פה אנחנו מפסידים. אנחנו מרוויחים מבחינת יחס עלות תועלת, אנחנו עדיין מרוויחים בנושא של שילוב פאנלים מסוגים שונים או טכנולוגיות שונות, כל סטרינג יכול להיות מה שאתה רוצה, אתה יכול לעשות מערכת שזה סינפילם וזה סוג זה וזה סוג אחר, וכולם עובדים ביחד וכולם שמחים. זה מאפשר להפסיד פחות על הקבילה, אתה יכול לעבוד פה עם מתח ועיניים גבוה וזרם נמוך. ומבחינת האנרגיה המינימלית להתניע את המערכת, אתה מנקודת עבודה הרבה יותר טובה מאשר ממיר, אותו ממיר ללא אותה תוספת, שמחייב איזשהו מינימום די מכובד להתחיל לעבוד בכלל וגם לסיים את עבודתו באותו יום. אז זו דוגמה, לא בטוח שכולכם מכירים אותה,
של כן בקרה מבוזרת, אבל באיזושהי נקודת אופטימום אחרת. האמת שרוב היושבים כאן בקהל, אני לא צריך לחדש יותר מדי, אז אנרייט היא מרכז פתרונות וספק מוצרים בתחום. אנחנו כל הזמן מחפשים את הדבר הבא. מעבר לעבודה השוטפת, מספקים ללקוחות שלנו תמיכה לפני, אחרי, סיוע בתכנון. אנחנו עובדים גם עם חברות סטארט-אפים ועושים איתם איזשהו תכנון הנדסי שסוגר להם מערכת שלמה, מעבר לדבר הרגיל. אנחנו נכנסנו לאחרונה להיות מפיצי משנה של אחד מהמפיצים הגדולים באירופה ובעולם בכלל בשם צ'נטרו סולר, מה שאומר שפתאום יש לנו עכשיו מלאי של מבורג, קונסטרוקציה, פאנלים וממירים של מה שאתם רוצים. זה טוב מאוד בעיקר למי שצריך כיבוי שריפות ויותר מזה. אנחנו מייצגים כרגע שתי חברות EPC מחוץ לארץ עם הניסיון הרלוונטי לדרישות שיש בארץ כרגע. מתעסקים גם בפיתוח עסקי ויזמות בתחום, גם מבחינת סטארט-אפים שעוד לוקח זמן עד שיצא משהו, אבל דברים מאוד מעניינים, פאנלים חדשים, פתרונות המרת אנרגיה חדשים, אפילו לא תקרא לזה ממירים. ובהקשר הזה אנחנו גם עובדים מהצד השני בתור מי שבוחן דברים מטעם גופי השקעה למיניהם. זה מה שאנחנו עושים. ועכשיו שלב השאלה הזה. לא שאלה, רק רציתי לתת הערה. הייתה הרצאה ממש יפה. הגדרת בעצם את הבעיות שקיימות בענף. לצערנו אין מי יודע מה פתרונות, אבל יש הרבה צרות שאנשים באמת ממשקים למודעים להם, ואני חושב שזה היה משהו מקום. תודה. Thank you.